Donim tizikon ale tizame Uveri אתם עומדים להקים בית נאמן בישראל, אבל אתם לא לבד כאן, כי כתוב בספרים הקדושים שכל הנשמות, כל הסבים והסבתות שלנו ושלכם יורדים ונמצאים איתנו ברגע הקדוש והמקודש הזה. הם רואים עמוק עמוק לתוך הנשמה את הרצון הפנימי האמיתי שלכם לבנות בית נאמן וכשר. אבל חוסן קל יקרים, תתפללו, תבקשו, תתחננו עלינו, תבקשו על אבא שבשמיים שיבנה לנו את ביתו. בינוי שלא יהיה לו שינחנו עובדה נקדם, בינוי שלא יהיה לו שינחנו עובדה נקדם כולם.